שלום, ברוכים הבאים לאתר ללא קרינה בשלך. מדידת קרינה מתנור מיקרוגל. מדידה ראשונה, 20 סנטימטר מדלת התנור. רמות קרינה עד 120 מיליבט למטר רבוע ויותר. אוקיי, יש לנו את זה. אוקיי, זה הרקע. תן לו לחיצה. תעצור. מדידה שנייה, 2 מטרים מהתנור המיקרוגל, עד 2 מיליבט למטר רבוע. אתה מרחק ממני. תן. תעצור. בשני המקרים ראינו כי שימוש בתנור מיקרוגל מעלה את הקרינה בבית גם אם בבית יש כבר שימוש בציוד אלחוטי פולט קרינה אחר. צמצום חשיפה מתנור מיקרוגל, מהקל אל המורכב. 1. התרחקות מהתנור בעת עבודתו. 2. יציאה מהחדר בעת עבודתו. 3. ניתוק התנור מהחשמל בגמר עבודתו. דבר נועד להתמודד עם השדה המגנטי הנוצר מהשני של התנור. 4. מיגון דלת וגוף המכשיר. 5. מה שאני עשיתי, הפסקת שימוש בתנור המיקרוגל לחלוטין. פרטים נוספים באתר ללא קרינה בשבילך www.norad4u.coil. תודה שצפיתם ולהתראות לפעם הבאה.